היי, אז היום נעשה משהו ככה מהיר, S15 מכונה לדריפטים, מסלול דריפטים, בואו ננהג מהר. ידית בלם ספרקו, תענוג, סיקור בהמשך, גלגלים עם נעילה של אור נזוז, סיקור בהמשך. היום באנו לנהוג, הדבר הכי חשוב, להדליק אורות, ראשון פול גז. איזה מסלול מלא שינויי כיוון, שינויי גובה, תענוג. פול גז בעלייה, פול גז תעלים! נתקן את הטכני עוד פעם. תעלי הרגע, גז, גז, תעלי, איזה יופי. יאללה, שלישי, שני, עוד עלייה, פול גז, רגל הצד שני, תן לו, הגזמנו קצת עם החול, בוא נרגע טיפה. ככה למי ששואל באופן מהיר, זה סטאפ שלם של טראסמאסטר עם NFT. אתה צריך לדרכה איזה שנייה. איתן אנחנו עוברים את העלייה T300RS GT, כמובן שמתאים לפלייסטיישן ולמחשב. ידית בלם של ספרקו TSS, גם של טראסמאסטר, ספרקו מוד, אני משתמש בה כבלם יד, אפשר גם כהילוכים. ידית הילוכים TH8, תענוג, עם עצים, שיפורים קלים, לא באמת צריך, אבל שיפורים ממש קלים. דבשות.
GTA 3, דגם הפרו. אני הפכתי אותם, אפשר להפוך אותם לגמרי, לא צריך קיט מיוחד או משהו, הם באות בשני אפשרויות להרכבה. לי יותר נוח שהן הפוכות, אבל זו שטיות, בואו ננהג. זה נהנה נגדית בפול גז ובלי בתזכרת מצמיגים. שם ההגה מעולה, אני מאוד אוהב את ההגה הזה. גם למי שמתחיל אני חושב, וגם למי שהוא חובבן פלוס, יכול לקחת את ההגה הזה בכיף. סיימנו, היה מעולה. 29,141 נקודות, שלב 25 בערך, תורכם.